אוסטרליה. שטנו לשונית המחסום הגדולה, שונית אלמוגים ענקית. שיט רגוע ושלם, שברקע רחש הגלים והרוחות הבאים מהים. ואווירה קסומה של סקרנות. מה נראה בשונית המחסום הגדולה? הגענו, הלב הולם בחוזקה. פעם ראשונה בחיי אני עומדת לרדת למעמקי הים. לצפות בקסם המתרחש מתחת למים. לבשתי בגדי צלילה ומסכת צלילה, והנה אני יורדת במדרגות הספינה בהתרגשות עצומה. עוד דקה והראש צולל, נכנס למים. ופתאום שקט. רחש המים משתנה, הצבע הכחול לאור של המים, הצבעים המריבים של האלמוגים ושל הדגים כובשים את עיניי. ממש חלום קסום. אני חווה את יצירת הפאר של הטבע. כיף אמיתי. ואז משיכה מלמעלה. מסמלים לי לעלות בחזרה. הקסם מסתיים. חזרתי למציאות. Yeah.
הים ואני איתה. בבוקר אחד התעוררתי ביום שבי, החום לא עבר. החלטתי לטייל על שפת הים. החול היה חם ונעים, וגלי הים ליפו את כפות רגליי. הים היה כחול ושקט, איבדתי למרחק, ולפתע מן התהום הגיחה לנערה, יפה כמו ירח בליל. שערה הזהוב פזור השכמה, עיניה כחולות, צלולות ויפות כצבע הים. היא שחתה לקראתי, ולרגע ראיתי את גופה. חצי אישה, חצי דן, ניפה במלוא הדרה. היא חייכה אליי והושיטה לי את ידה. אחזה בי בחוזקה, ולפתע פתחה היא בשירה, קולה ערב מלא תקווה. מים, שפכו עליי מים, שארגיש מה קורה. מים, שפכו עליי מים, שאצחק, שאפקה. מים, שרה היא בכל רינה. איבדתי בה, ולפתע היא נעלמה. ואז פקחתי את עיניי, איבדתי סביבי, ואני שוכבת על שפת הים. גלי הים עוטפים את גופי. הבנתי שחלמתי חלום נפלא.
אני בת 15. הכלב האהוב שלי בן 3. תמיד כשנבח הייתה סיבה. פעם, ביום חורף קר, נבח נביחה חזקה וקולנית באופן מיוחד. ניגשתי במהירות לסלון הבית שלנו, שהיו בו שטיח ווילונות ארוכים, וראיתי להבה גדולה שאחזה בתנור הנפט שלנו. הנביחה הזו מנעה שריפה בבית, וכעת יום קיץ חם. אני שומעת נביחה, נביחה בודדת, ושוב נביחה, מחפשת, והנה מצאתי, ברק, הכלב, באמבטיה, קפץ לתוכה, הוא מחכה. אני מסתכלת עליו, ואם יכול היה לדבר, היה בוודאי אומר, חם לי, אני רוצה להתרענן, אני רוצה מקלחת. פתחתי את הברז, זרנוק של מים השפריץ על כל האמבטיה. הוצאתי את בקבוק השמפו והוא נשפך. והמון בועות סבון מילאו את חלל האמבטיה. בועות סבון. האור החודר מבעד לחלון משתקף בבועות הסבון, והמון קשתות מסתובבות בחדר האמבטיה. והמים ממשיכים לזרום ולזרום ולזרום. ברק קופץ משמחה, ובניסיון לסגור את הברז, אני מוצאת עצמי בתוך האמבטיה, מחליקה לתוך המים, גם המגבת נופלת למים. אני סוף סוף מצליחה לסגור את הברז, וברק הוא מתנער. כדרכם של כלבים רטובים, גופו נע מצד לצד בתנועות כמעין סחיטה. טיפות המים ניתזות לצדדים ונעות לכל עבר. השמש משתקפת בכל רסיסי המים הרבים המקיפים אותו. וכאן, כאן חסרות לי עוד כמה מילים לסיום.
water and memory, which was made for the Holon Scratch Orchestra and with the Holon Scratch Orchestra. I brought a blueprint, they made it. So